שלום לכולם, רפואה אולטימטיבית. רופא אחד, חמש רפואות. רפואת עמוד שדרה, רפואה קוונטית, רפואה ביוכימית, רפואה פסיכולוגית, רפואה קונבנציונלית. למה כל זה? תראו כמה מורכב הבן אדם ולמה צריך לעזור לו מכל הזוויות. שימו לב. בואו נתחיל רק מהמחשבה שלו. מחשבה בונה הורסת. משם זה הולך לביוכימיה. אם המחשבה בונה, המערך ההורמונליים שמחים. אם זה מחשבה הורסת, המערכת ההורמונלית עצובה, ואתם נכנסים לבעיה. רגשות, תחושות, וחשוב מאוד, מערכת חיסון. היא יורדת. כאן היא עולה. אחר כך, אותה מחשבה בונה הולכת לגוף שלכם. אז הגוף שלכם, שוב, שמח מאוד, חזק. עמיד, לא מקובץ, לא סובל, לא בכאבים. אם הולכים למחשבה הורסת, המערכת ההורמונלית גורמת בסופו של דבר לקיבוץ, כאבים, חולי והתפרקות. כל זה משפיע לרעה על האנרגיה שלכם. משפיע לרעה, פוגע בה, מוריד אותה, ולא נותן לכם את החשמל המשמעותי לתוך הגוף שלכם, מוח שלכם, עמוד שדרה שלכם, ואז אתם בבעיה. כל זה מוביל אותנו לבעיות של עמוד השדרה. עמוד השדרה שלנו מעביר מידע מהמוח. הוא מעביר מידע מהמוח לכל איבר ואיבר בגוף שלכם. אז אם הוא נמצא במחשבה הורסת, הוא יכווץ והמערך יעביר ללב שלכם ולאיברים אחרים שלכם מידע שעלול להיות שגוי, כי החוליות יזוזו או יתכווצו או ייפגעו או ייתקעו, מה שנקרא סאבלקסציה. וזה רק ממחשבה. עכשיו, אם נלך משם, מהמחשבה, נוכל ללכת גם לפעולה. איך נפעל? נפעל בצורה שבונה אותנו, נפעל בצורה שהורסת אותנו. כל זה קשור לרפואה אולטימטיבית. בואו נלך לעוד דבר. בואו נלך למה אתם אוכלים ושותים. האם זה בונה אתכם? האם זה הורס אתכם, מכשיל אתכם? רפואה אולטימטיבית. הכל באחד. אז אנחנו מסתכלים על מחשבה, על פעולה, אנחנו מסתכלים על התזונה שלכם, ביוכימיה שלכם, ואנחנו מסתכלים מאוד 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 על האנרגיה שלכם. ואנחנו עושים סדר בכל המערכות האלה, מערכת עמוד שדרה, מערכת הורמונלית, מערכת עצבית, מערכת אנרגטית, מערכת חשיבתית. וכך, אנחנו גם שומרים על הבריאות שלכם, גם יש לכם תקלה, עוזרים לכם להגיע לאופטימום או לבריאות שלכם, ואנחנו כאן לשירותכם, תודה שצפיתם.